יש שני משפטים מאוד שימושיים שפגשנו עבור אינטגרלים לא מסוימים, שיטת ההצבה ואינטגרציה בחלקים. אנחנו רוצים עכשיו לדבר בדיוק על אותם שני משפטים, אבל הפעם עבור אינטגרל מסוים. אנחנו נתחיל באינטגרציה בחלקים. המשפט יהיה מאוד דומה למשפט המקביל באינטגרל לא מסוים. בואו נזכר רגע. אז הנה המשפט עבור אינטגרל לא מסוים, שאנחנו כבר מכירים. האינטגרל של fg-tag שווה ל-fg פחות האינטגרל של f TAG g איך ייראה המשפט המקביל עבור אינטגרל מסוים? בואו נעתיק קודם את המשפט המוכר ונתקן אותו. במשפט עבור אינטגרל מסוים לא יכולים להופיע נחשים בלי כלום, אלא צריכים להופיע נחשים של אינטגרל מסוים, מ-a עד b. האם יכול להיות שזהו, שזאת נוסחה? אין מצב. תראו, אינטגרל מסוים, אינטגרל מ-a עד b של פונקציה, זה מספר. פה כתוב מספר. גם פה כתוב מספר, אבל פה כתובה פונקציה. אם אנחנו רוצים שמה שכתוב פה יהיה בכלל הגיוני, יתקמפל, זה צריך להיות שוויון בין מספרים. איך הופכים את FG, שזה פונקציה, למספר? מחשבים את הערך שלה באיזושהי נקודה. האמת, בשתי נקודות. ואפילו יש לנו סימון בשביל זה שאנחנו מכירים מנוסחת ניוטון לייבניץ. FG מחושבת ב-B פחות FG מחושבת ב-A. עכשיו מה שכתוב כאן לפחות מתקמפל. האם זה באמת נכון? האם זאת הנוסחה? התשובה היא כן. בואו נוכיח את זה. אז נעלה את זה למעלה, נכתוב הוכחה, אבל לפני שאנחנו עושים את זה ביחד, בואו תנסו לבד. תזכרו איך הוכחנו את המשפט על אינטגרציה בחלקים של אינטגרל לא מסוים. אני מזכיר לכם, זה היה הדואלי של נגזרת של מכפלה. ותנסו להוכיח את זה בכוחות עצמכם. זה יהיה דומה. עם המודיפיקציות המתאימות, עם ההתאמות לעובדה שזה אינטגרל מסוים ולא אינטגרל לא מסוים. אז יאללה, ביחד, מוכנים? אנחנו מתחילים מנגזרת של מכפלה. fg-tag זה f-tag-g ועוד fg-tag, את זה אנחנו כבר יודעים. עכשיו אנחנו רוצים לעשות אינטגרציה על שני האגפים, אבל הפעם אינטגרל מסוים. אז לכן, האינטגרל המסוים מ-a עד b של אגף שמאל, fg-tag, שווה לאינטגרל מ-a עד b של אגף ימין של סכום הפונקציות הזה. לפי לינאריות של האינטגרל המסוים, את אגף ימין אני יכול לכתוב כסכום של אינטגרלים, אינטגרל של הראשון ועוד אינטגרל של השני. מצוין. מה לגבי אגף שמאל? מה זה האינטגרל המסוים מ-a עד b של fg, תג. נוסחת נוטון לייבניץ, אינטגרל של פונקציה שהיא נגזרת, זה הפונקציה הקדומה, מחושבת בין הגבולות. הפונקציה הקדומה של fg תג, זה פשוט fg, מחושבת בין a ל-b. זהו. תסתכלו מה קיבלנו, קצת העברות אגפים, וסיימנו. האינטגרל מ-a עד b של fg תג, שווה ל-fg מחושבת בין b ל-a, מינוס העברת אגף של זה, מינוס האינטגרל מ-a עד b של F תג' G. זהו, זאת הנוסחה שרצינו להוכיח. אז אינטגרציה בחלקים עבור אינטגרל מסוים מאוד דומה לאינטגרציה בחלקים עבור אינטגרל לא מסוים. המשפט דומה, ההוכחה דומה, ונותר לנו ליישם, לראות דוגמאות, בסרטון הבא.